תסתכלו עכשיו, עוד שתי שניות, שנייה אחת, בחלוקס מחצי מגרש, בבני! בבני! בחלוקס! ואני פה את כל הקהל, הרבה איזה סיום נהדר, שמסתיים בו הרבה, עם 5-5 למכבי. כן, וניקוליץ' המאמן הסרבי יוצא מדעתו על ברטיץ' שהכתיש שם לאה. הנה שלשה למכבי, ראית, חצי מגרש. שמח כאן, אחרי רבע מספר 1, 26-21, מכבי, אלקטרו תל אביב.